היום של ברכה. ברכה היא המנהלת של הפרויקט התחיל לפני כ10 שנים, שבאמצעותו אנחנו משאירים עקבות של אומני ישראל ואומני תל אביב-יפו ברחבי העיר, באמצעות שלט שמוצב על הבית שבו חיו, יצרו, עבדו והיה מרכז חייהם. נדמה לי שאנחנו כבר בשלט ה-200 פחות או יותר. מה? מתקרבים ל-200, יש לנו עוד מה לשאוף, ואפשר לומר גם שכבר אפשר לראות את הפירות של השלט בכך שהעין נתקלת בשלטים האלה למי שמסתובב ברגל או באופניים בעיר תל אביב-יפו. לא סתם תל אביב-יפו נחשבת לבירת התרבות של מדינת ישראל. תל אביב-יפו הייתה השותפה העיקרית, המרכז היוצר של תרבות עברית עד הקמת המדינה, בהיותה העיר העברית הראשונה, וכאן חיו, יצרו ופעלו מיטב היוצרים, שחלקם הגדול גם מהווים שמות של רחובות רבים ברחבי העיר, ואחרים שאנחנו מזכירים אותם באמצעות השלטים האלה. צריך להיות הוגן וכנה